שלום לכם ילדים חמודים. שלום לך הרב יואל. בוקר טוב ילדים מתוקים. בוקר טוב הרב יואל. מה קרה? לא שומעים אתכם בכלל. בואו נשמע אתכם יותר חזק. בוקר טוב ילדים חמודים. בוקר טוב הרב יואל. מה שלומכם? ברוך השם הכל בסוודר. מה צריך להגיד? בסדר! ברוך השם, הכל בסדר! לא סדר! ברוך השם, הכל בסדר! תודה! רבה! ובכן ילדים חמודים, היום שוב לא יכולתי לבוא לגן, אבל צילמנו משהו מיוחד לכבוד החג. איזה חג? פסח! פסח! נכון! לכבוד חג הפסח. אולי נפתח לפני הסיפור בשיר מוכני? כן. תתרמקו לי היום, בואו נשמע אותו. רמקול, תתחיל השיר. שמכיר יכול להצטרף לשיר. שרנו שיר שהרבה ילדים מכירים, ואחר כך תוכלו גם לשיר את זה שוב, אולי אם נספיק בסוף עוד פעם. ילדים חמודים, הסיפור שלנו מתחיל לפני הרבה הרבה שנים בארץ מצרים. בארץ מצרים היה מלך שקראו לו פרו. אני רואה שיש לנו במצרים עם של עבדים שקוראים להם בני ישראל. בני ישראל, אני רואה שאתם גדלים ושיש לכם הרבה ילדים. אני אתן לכם עבודה קשה. המלך החדש פרו נתן עבודה קשה, הוא קרא לשוטרים. שוטרים, בואו לכאן מיד! כן, אדוני המלך. שוטרים, עכשיו אתם צריכים לתת לבני ישראל עבודה קשה, קשה, קשה. מי שלא ישמע לכם, תקו אותו! ואם הם לא יספיקו את העבודה, תענישו אותם! מובן? כן, אדוני המלך. קדימה. וכך יצאו המצרים והיכו את בני ישראל. נתנו להם עבודה קשה מאוד. הם היו צריכים לסחוב על הגב שלהם ולבנות בניינים גדולים ופירמידות. וכל זה בקושי רב. אבל פרעה ראה שעדיין נולד להם הרבה ילדים. חכמים אומרים שלכל אישה היו שישה ילדים, שישה בקרס אחת, בבטן אחת נכנסו שישה ילדים, ילדו שישה ועוד שישה ועוד שישה, הרבה הרבה ילדים. פרעה קרא למיילדות של בני ישראל. ילדים, מי רוצה להיות מיילדת? אני! אני! רוצה? בואי. איך קוראים לך? איילת שחר. עכשיו את תהיה מיילדות, טוב? מי עוד רוצה? בוא. קוראים לך? גלעד. תגידו שלום לחברים. שלום. פרעה קרא למיילדות ואמר להם כך. מיילדות, אתם שומעות? כן. כל תינוק שנולד לבני ישראל, תסתכלו טוב. אם זאת בת, תתנו לה לחיות. ואם זה בן, אז שלא יחיה.
מובן? כן. וכך תלכו עכשיו לעבודה שלכם. כך הלכו המילדות, אבל עכשיו הוא לכל פרו. אז פרו קרא להם בחזרה, מילדות בואו לכאן, שמעתי שלא שמעתם בקולי, זה שאתם חיים את הבנים וגם את הבנות? כן. אני כועס מאוד, תצאו מיד מהארמון. פרו ראה שהמילדות לא שומעות לו, אז הוא קרא לחיילים. חיילים, עכשיו תעברו בבתים של כל בני ישראל, ואם תראו תינוק, תזרקו אותו ליאור, תזרקו אותו ליאור. ואם זאת בת שתחיה, מובן חיילים? כן, המפקד, כן המלך. אז קדימה. באותו זמן, בני ישראל, בארץ מצרים, נולדו הרבה ילדים. הייתה אמא אחת שקראו לה יוכבד, ויוכבד נולד לה בן תינוק קטן, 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 קטן. איך תינוק עושה שהוא נולד? וואה, וואה. בוכה, נכון? שלא יגלו אותך. אז הוא היה ממש קטן, היא הצליחה להחליט אותו בשקט, בשקט, שלא יגלו. כשהתינוק נולד, אמא ראתה, וואו, אתה ממש מיוחד, תינוק שלי. אתה ממש, יש לך אור מיוחד, אתה ממש טוב. אני אשמור עליך שהמצרים לא יפגעו בך. שמרה עליו יוכבד. אבל התינוק גדל וגדל, והוא כבר היה בן 3 חודשים. ואז הוא כבר, הוא לא נשאר בשקט ככה. הוא מתחיל לדבר, לצעוק, אז כבר אי אפשר לשמור עליו בבית. מה עשתה יוכבד האמא? היא לקחה תיבה. תיבה קטנה, היא ציפתה אותה מכל הצדדים שלא ייכנסו. שמה את התינוק בתיבה, וכיסתה אותו בשמיכה. הנה, תראו ילדים. גם אתם עשיתם משה בתיבה? אז הנה, גם אני עשיתי. אבל זה לא באמת משה, נכון? אמא לקחה את משה בתיבה, והיא שמה אותו ביאור. הניחה אותו ביאור, וביאור זה מקום שיש בו הרבה הרבה מים. והתיבה צפה על המים. ומי נשאר לשמור על התיבה? מרים. האחות של משה, קראו לה מרים. מרים נשארה לשמור על התיבה. יודעים מה קרה שמה? עוד הרבה דברים מיוחדים, אבל את זה נספר בפעם הבאה. תודה רבה, ילדים חמודים. מה? נרדמתם? עוד פעם, בקול בקול. תודה רבה, ילדים חמודים. תודה רבה, יביאוי. להתראות, ילדים מתוקים. להתראות, יביאוי. שבת שלום. שבת שלום. ומבורך. ומבורך. לכל הילדים. לכל הילדים. המתוקים. המתוקים. להתראות.